ערב טוב לכולם, ערב טוב למכובדים, ערב טוב לבוגרים. בשנת 1951 עלה למדינת ישראל קנה מנשה מורי, זיכרונו לברכה, אבא שלי. הוא עלה מעיראק, הוא היה בחור צעיר, עלה לארץ בחוסר כול. הוא לא ידע עברית, הוא שלט באנגלית, היה לו אנגלית פרפקט, הוא שלט בצרפתית. הוא שלט בערבית, הוא לא ידע עברית. הוא הגיע למדינת ישראל והוא שוקן במעברה, בטירה. הוא רצה ללמוד להיות מהנדס, אבל אחרי שנה הוא נאלץ אה, לפרוש מהלימודים בנסיבות כלכליות, ואז אה, הוא לקח את המקצוע שהוא התחיל איתו, שהיה הנהלת חשבונות. הוא עבד, אה, אבי עבד בצבא הבריטי בעיראק, בתור מנהל חשבונות. בשקם הבריטי. ואז הוא אה, הלך לעבוד במשרד רואי חשבון, בתור מנהל חשבונות, והוא עבר את הבחינות אחת אחרי השנייה. את, מי שמכיר פה את תחום ראיית החשבון, יודע שאפשר אה, ראיית חשבון לקבל רישיון באחת משתי הדרכים: או ללמוד באקדמיה, ולאחר מכן לגשת לשתי בחינות, או לעבור את אה, מה שנקרא דרך הייסורים, אביה דלא רוזה, בחינה אחרי בחינה אחרי בחינה אחרי בחינה אחרי בחינה. הוא היה גר בטירה, כמו שאמרתי לכם, הבחינות היו בתל אביב, הוא היה מגיע לתל אביב, ישן אצל דודי ודודתי, זיכרונה לברכה, שגרו בצהלה, ישן שם בלילה, בבוקר הולך לבחינה, לבית ציוני אמריקה, ככה בחינה אחרי בחינה. הוא זכה לקבל את הרישיון, זכה להתקדם במקצוע, זכה להיבחר להיות נשיא לשכת רואי חשבון בישראל, בין השנים 1970-1972, ו... יש לו שני בנים, אני הצעיר. בשנת 1984 אני התחלתי את לימודיי, ואני כבר אה, סיימתי את אה, שירותי הצבאי. הלכתי ללמוד באחת מהאוניברסיטאות המובילות במדינת ישראל. מטבע הדברים לא היה חסר לי חומרי לימוד. אבי, זיכרונו לברכה, סיפר לי איך הוא היה מתחלק עם החברים שלו, כי לא היה לו עם מה ללמוד. מטבע הדברים, לי לא היה חסר ספרים בראיית חשבון. ואני חשבתי והאמנתי שזהו, אז אנחנו גמרנו, גמרנו את הקליטה וזהו, ואנחנו כבר בעולם שלא צריכים עוד פעם לעשות את הדברים האלה, והנה מגיע, מגיעות העליות, העלייה הרוסית והעלייה האתיופית, ואנחנו עוד פעם נמצאים בפני דבר כזה, וזה מאוד מצער וזה מאוד מכאיב שמדינת ישראל לא ידעה לטפל ולהתמודד עם כל הדברים האלה כמו שצריך, בראייה של המדינה. ואז כאשר המדינה לא יודעת לעשות את זה, אז נדרשים לבוא היחידים. היה לי אתמול שיחה מרתקת של כמה שעות עם הרב גרוסמן, אדם שכמו ומעלה, עושה עבודת קודש בין גדל העמק. ובעצם הוא נמצא שם כי המדינה לא נמצאת. המדינה לא נמצאת, אז הוא נמצא, וכמו שהרב גרוסמן שם, ומשפחת קפלן כאן, ורנן כאן, ואנחנו, אנחנו, אתם, אני לא הייתי שותף לבנייה המפוארת הזאתי. באים ועוזרים ונותנים יד למי שצריך לתת יד. ומה שיפה זה שכשאנחנו נותנים את היד, אז אנשים לוקחים את היד המושטת ומצליחים וצועדים קדימה. במשרד שאני עובד בו, שאני מנהל אותו, יש לנו גם מתמחה אתיופי, אני חושב שהוא כבר סיים את ההתמחות, בחור מדהים. מבחינתי... אם זה אתיופי או רוסי או, או ערבי, זה, זה בכלל לא מעניין, אם זה גבר או אישה, זה לא מעניין. האם הוא מנומס, זה מאוד מעניין אותי, האם הוא נותן כבוד לחברים שלו, זה מעניין אותי. הנושא המקצועי גם מעניין אותי, אם כי דרך אגב פחות, הרבה יותר מעניין אותי שיהיה בן אדם. אם הוא בן אדם, אני יכול למד אותו את המקצוע. אם הוא לא בן אדם, לא יעזור שום דבר. מבחינתי זה, זה אותו דבר. כמי שנמצא בחזית של מקצוע ראיית החשבון, אני לא רואה שום סיבה שבני העדה האתיופית לא יגיעו לתפקידים מאוד בכירים. אני מאוד מקווה ומאמין שיום אחד יהיה גם נשיא אתיופי, אם יהיה זה טוב, אם יהיה רוסי גם טוב. זה מבחינתי, הכל אותו דבר. המסלול פתוח לכולם. זה מקצוע שהוא אמנם מקצוע לא קל, אבל מי שמתמיד מצליח בו. אבל יש לי מסר... אחר עבורכם. ואני, מעבר למה שאני מצטרף לכל קודמיי, היו כאן אנשים גדולים, שופט בית המשפט העליון, מי אני, אבל אני, אני מאוד מאוד מקווה ומאמין שהקהילה האתיופית כבר, כבר, כבר התארה כמו שצריך בחברה. ועכשיו בעצם מה שאנחנו צריכים לעשות זה לראות את החברה כולה. ופה אתם צריכים להבין שיש על ה... יש משקל מאוד כבד על, ה, על הכתפיים שלכם. כי... מטבע הדברים, הקהל וקהילייה, יש מי שמונהג ויש מי שמנהיג. והתפקיד של האנשים הטובים, המוצלחים, הוא להנהיג. זה לא זכות, דרך אגב, זאת חובה. אני זוכר את הוויכוחים שהיו לי בצבא עם המפקד שלי, עם המ"פ שלי, הוא אומר, יזהר, זה לא זכות, זו חובה שלך. אם אתה חייל יותר טוב מאחרים, אתה צריך לצאת לקורס צידים. זה לא בחירה, זה חובה. ופה יש עליכם חובה, כל אלה שגמרו את התוכנית והצליחו והגיעו לכל התפקידים השונים, יש עליכם חובה לצאת החוצה ולהנהיג את החברה כולה. אני אין לי לה, אלא להגיד תודה באמת לכל אלה שעשו במלאכה, שתרמו, ולאחל לכם בהצלחה. תודה רבה.